הנושאים שבהם אני רוצה לעסוק זה שבועות בכלל עניינם בתורה, ואחר כך את המקור לפרשות השבועות שבתורה, הפרשה בשמות כ"ב. אספתי אוסף גדול ניסיון להסביר מה זה בכלל שבועה. שבועה, בהסתכלות ראשונה, ראיתי שזה איזו צורה של חיזוק עוצמתו של הדיבור, אמינותו של הדיבור. הועיל וכן, חיפשתי במקראות באמת איפה יש דיבורים שמחזקים אותם, וגיליתי שהחיזוק הכי גדול שיש לדיבורים, החיזוק הכי תדיר ורווח, זה שילוב החיים, שילוב חי או חי. צריך לדעת שחי וחי בעברית הקדומה הם הטיות מאוד קרובות. חי העולמים, חי העולמים, חזק חזק ונתחזק, צריך להגיד כידוע, והנקייה זה חרוז, ואנחנו כל פעם טועים ואומרים בלשון העברית היותר מודרנית חזק חזק ונתחזק, שזו טעות גמורה, אין לזה שום אלמנט ספרותי, אלא חזק חזק ונתחזק. גם הפסוק אומר חזק ונתחזק בעד ארצנו, בעד הרי אלוקינו. זה כך גם הפסוק. וכאן יש לנו שילוב של חיים בעניין. אנחנו רואים כולל בפרשות שלנו, בזאת תיבחנו חי פרעה אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. חי פרעה, מה זה הביטוי הזה חי פרעה? מחזקים, יוסף מחזק את דבריו ואומר, זה קשור לחיים של פרעה. ומכיוון שפרעה חשוב לי כנראה, פרעה הוא מלכי, אנחנו יודעים מה תרבות העתיקה, שמלך היה בחינה של אלוהים, ולפעמים גם יותר מבחינה, על פי התיאולוגיה הקדומה במצרים, הפרעונים היו אלוהים. זה לא הפריע לאף אחד, אלוהים יכול להתחלף, אלוהים יכול למות, ועוד כל מיני דברים כאלה, או לא ממש מתים, ללכת לגלגול אחר, כמו שאנחנו מכירים בפירמידות ובחניתה. אבל יוסף אומר, אני אומר לכם את זה בחיים של פרעה. האם הוא, מה זה אומר? זה, אפשר להגיד, זה קל מאוד להישבע בחיים של מישהו אחר, אבל זה כנראה, מיד נראה, זה אחד הביטוי, אני מחייב את עצמי למישהו חשוב. נמשיך הלאה. אנחנו מוצאים את הקדוש ברוך הוא גם כן מחזק את דבריו כשצריך, והוא נשבע לא בפרול, הוא נשבע בעצמו. ואולם חי אני כבוד השם וימלא חיים וימלא כבוד השם את כל הארץ, כשהוא בא ואומר סופית רבותיי, הדור הזה לא נכנס לארץ ישראל, דור המדבר, דור יציאת מצרים, אז הוא אומר אין מה לדבר, אני נשבע בעניין הזה. מיד נראה מה זה שבועה. חי כי אשא אל שמיים ידי לפני פורענות ואמרתי חי אנוכי לעולם. אותו דבר בשופטים, נדמה לי מפתח, חי השם, אני נדבר בשם, שאם הייתם משאירים את האחים שלי בחיים, אז לא הייתי הורג אתכם. חנה, אומרת, חי נפשך לאלי.
עם ישראל, או שאול, נשבע בחיי השם שיונתן ימות, ומול זה נשבע עם ישראל, חי השם אם יפול משערת ראשו ארצה. אבנר, שמסביר שהוא לא מכיר את דוד, שפתאום יוצא לקראת גוליית, נשבע בחיי המלך. בקיצור, מה זה חי השם? הביטוי הזה חוזר על עצמו כל הזמן, חי השם. זה אומר שאני יוצר איזשהו קישור בין מה שאני אומר לחיותו של השם, או לחיותו של המלך, או לחיים שלי, או לחיים שלך. מהו הקישור? הקישור יכול להיות, לפחות אני מעלה שתי סברות. קישור אחד הוא קישור שאני אומר, אלוהים קיים, אלוהים עדי. השם חי, השם נמצא פה, הוא חי, הוא המלך עד. אני לוקח פה את המלך בתור עד, ואם מדבר שאני משקר, אני מסובך עם המלך. בין אם זה המלך פרו, בין אם זה מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אפשרות אחת זה קישור לעדות. הוא עד. הוא מעין ערב לעניין הזה. לא סתם השבועה בערבית נקראת שהדה. שהדה באה בכפל בערבית. א', יש לנו את השהדה, את הצרת המאמין, להבדיל אלף אלפי הבדלות. אילילה, איללה, ואז מוחמד, רסל אללה, כלומר, וכולי, נעזוב את זה. שלילי חזק, את תוצאות נבואתו של מוחמד אנחנו פוגשים שלא בטוב. אבל זה הביטוי עדות. אפשרות שנייה לקישור, זה משהו שבא מעולם הנדרים. מה זה נדר? אני נודר, מה זה שאני נודר מהבשר הזה? מה זה אומר? אני נודר שהבשר הזה אסור עליי. לא היינו לומדים לנדרים, היינו יודעים שבניגוד לשבועה, שאיסור גברה, איסור על הגבר, נדר זה איסור חפצה. זה איסור על החפץ. קוראים לזה גם הדפסה. המושג בנדר הוא מושג הדפסה. אני עושה אותו כאילו הוא הקדש, או כאילו הוא דבר קדוש, כאילו הוא דבר אלוהי. אני מדפיס מה שאומר, זה מבחינתי שייך לאלוהים, לא שייך אליי, ולכן הוא אסור עליי בשימוש. יש מחלוקת בנדרים, אם אני יכול להגיד שבשר מסוים אסור עליי כחזיר, או שצריך דווקא דבר קדוש להגיד, ולאסור בסתם איסור זה דבר שלא עובד. אבל אם כן, אפשר לבוא ולומר שהשבועה זה בא ואומר, אני אומר כרגע עובדה, ומבחינתי זה, אני תולה את זה בהשם. אם יתברר שאמרתי פה שקר, אז כאילו אמרתי שאלוהים לא קיים. אני עושה את האמירה שלי כאילו היא אלוהים. אם אני משקר, אני כופר באלוהים. אם כן, אני מעלה פה הביטוי הרווח לשבועה. חי השם, חי המלך, חי נפשך, זה או שאני אומר, אני שם את הדבר החשוב הזה, את הדבר הגדול הזה, כעד, ובמילים אחרות, אם אני משקר, סימן שהקדוש ברוך הוא חס וחלילה שותף לשקר, או אפשרות נוספת, ואולי אפילו חזקה יותר, שאני אומר, מה זה חי השם? כמו שהשם חי, כך הדברים שלי אמת. ואם זה אומר שהדברים שלי לא אמת, או שאני לא אמלא את ההתחייבות שלי, מה זה אומר? כאילו חס וחלילה הרגתי את השם.
הקדוש ברוך הוא נמצא איפה שנותנים לו להיכנס, ואני סגרתי בעדו את הפתח. קודם כל, זה המושג שבועה, שאותו אני לוקח מהביטוי הרווח דווקא, המושג שבועה לא אומר לנו הרבה, ודווקא הביטוי חי השם, שהוא הביטוי הרווח ביותר במקראות, לשבועה, אומר לנו מהי שבועה. אז אם כן, העלינו שתי אפשרויות שהן די קרובות זו לזו בעניין השבועה. אם אסכם עוד, אנחנו יכולים להישבע בהשם, אנחנו יכולים להישבע בשליט, אנחנו יכולים להישבע במישהו שמלאנו שאותו אנחנו מעריכים אותו, ואנחנו יכולים להישבע בחיינו שלנו. אלה שלושת האפשרויות של השבועה. כשאני בא ואומר שיש אפשרות להישבע גם בשם, גם במלך, גם באדם שנוכח מולי, וגם בי עצמי, זה עוד פעם נותן לנו שתי אפשרויות, או של עדות, או של מה שמכונה בנדרים הדפסה, השוואה, לשים את הדברים בכפיפה אחת. האם הנקודה היא ברורה? אני מוכרח להגיד שהביטוי לא תישא את שם אלוקיך, הוא ביטוי שיותר לנוכחות של השם יתברך, לעדות, מאשר לביטוי של הדפסה, אבל לא תישא, לא תביא את השם אלוקיך לשווא, לא תכניס אותו, תהפוך אותו להיות הבן אדם שמציאותו היא תלויה בכל שטות שאתה מעלה בדעתך. האמת ששתי אפשרויות יכולות להיות נמצאות ולא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. נקודה אחרונה, לפני שאני חוזר אליך, אלכס, זה רואים את הדבר הזה מסומל בשבועת העלה, בשבועה של מים המערים, המערערים. מה אנחנו עושים בשבועה הזאת? אנחנו מכניסים את השם יתברך לתוך המים, כביכול, את שם, אנחנו כותבים מגילה עם שם מפורש, את מגילת סוטה, ומוחקים ושופכים את הדיו שהפך להיות השם המפורש לתוך מים, ושותים את המים. מה אנחנו עושים בעניין הזה? אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא בצורה מפורשת ביותר, ומכניסים אותה פה לסיפור. אם את אומרת אמת, אז הקדוש ברוך הוא ייצור פה אמת, ייצור פה בריאה. ומה קורה לאישה אם היא נשבעה שבועת אמת לאחר שבעלה קינה לה? מה קורה לה? היא לא סתם יוצאת פתורה, אלא חז"ל רואים את זה כהבטחה, מה קורה לה אם קבלת בן קדוש? הקדוש ברוך הוא שידר, אני הכנסתי את עצמי לאישה הזאת ויצא מזה חיים. אם אמשיך, כאן אנחנו רואים שבאמת מנכיחים את השם יתברך בצורה הכי מפורשת, ואומרים, זה ממש משדר לנו הדפסה, או שהשם חי, ואז אם אתה אומר את אמת, אז השם חי, והוא ייתן לך בן, ואם את אומרת אמת שקר, אז כביכול הרגת את השם וחס וחלילה, ו השם יפרע ממך.
או אפשר גם את זה להסביר כנוכחות, כעדות. השם פועד, השם נכנס או לתת לך שכר, או לתת לך את ההפך משכר. כן, אלכס. לא, אני אומר שיש שתי אפשרויות. או הדפסה, שזה, הדברים שלי הם כמו הקדוש ברוך הוא. אם הם אמת, אז הקדוש ברוך הוא אמת. אם הם שקר, אז הקדוש ברוך הוא חס וחלילה הוא שקר. או שהקדוש ברוך הוא עד לדברים האלה. אני מזמן אותו, איך אומרים, לצאת מהצמצום, שהוא צמצם את עצמותו ונתן מקום חלל פנוי לעולם, ואני מנחיח אותו כאן, ומבקש שהוא יגיב. אוקיי. הדפסה זה מושג שקיים בנדרים. זה שאומר שהחפץ הזה הופך ל... הרי אני אוסר, הרי דבר, הנדר הקלאסי, הרי הדבר הזה אסור עליי כהקדש. הפכתי אותו להקדש מבחינתי. מבחינתי הופך להיות חלק של אלוהים ולא שלי. לכן אסור לי להנות מזה. אני מדפיס את קדושתו של... מדפיס אלוהות, מכניס פה אלוהות מבחינתי. אני לא יכול לעשות את זה על חשבונך. אבל אני אומר, מבחינתי, המיקרופון הזה יהיה כאלוהים, ולכן אני לא יכול להשתמש בו כמו שאני לא יכול להשתמש בשום דבר אלוקי. עדות זה הקדוש ברוך הוא, אוי אני, כאן זה ממש, אני אופר את זה לקדושה. כשאני אומר שבועה, אני אומר, הדברים שלי על הצד הזה הם כמו אלוקים. אם הם אמיתים, אלוקים אמת. אם הם לא אמיתים, זה כמי לא אמרתי שאלוהים הוא שקר. בואו רגע ונראה את הדברים בסוגיה החשובה, אני אתן את זה ברמת מבוא, של מסכת שבועות. במסכת שבועות במשנה הראשונה, למעשה פרק שישי בשבועות הוא משנה אחת, לא מחלקים אותו אפילו למשניות. יש לנו שם כמה מחלוקת בענייני שבועה. יש לנו הלכה שצריך להשביע בהשם אלוקי ישראל. גוררים את זה לשתי אפשרויות בסוגיה שמה. אפשרות אחת זה להגיד ששבועה צריכה להיות בשם המפורש, שבועת הדיינים. אם אתה לא נשבע בשם מפורש, אני נשבע באחד מכינוייו של השם, אני נשבע בקדוש ברוך הוא, או שהשבועה לא חלה בכלל, אין דבר כזה שבועה, או שהשבועה לא מספיק עוצמתית בשביל שתהיה תקפה כשבועה של בבית דין, או שלמרות שהיא מספיק עוצמתית, אם אתה לא משביע בשם המפורש, אנשים לא מבינים כמה השבועה היא עוצמתית, ולכן היא לא מהווה איום מספיק על האדם שלא ישקר, ולכן היא לא תקפה. שלוש אפשרויות יש, מדוע שבועה צריכה להיות דווקא בשם המפורש. אפשרות אחת זה ששבועה היא לא תקפה בשיא עוצמתה, היא לא תקפה. שבועה לא מועילה בשם המפורש. אפשרות שנייה, ששבועה שהיא בכינוייו של השם ולא בשם המפורש, היא אולי תקפה כשבועה, אבל כשבועה פחות עוצמתית. כשאתה גורר את השם המפורש, אתה עוד יותר מעצים אותו. אפשרות שלישית שם בפרשנות הסוגיה, אני נותן את זה רק כמבוא, שאין שום הבדל לדינה בין שבועה בכינוי לבין שבועה בשם המפורש. אלא מה? בני אדם חושבים ומשלים את עצמם
שאם לא היו, לא נשבו בשם מפורש, לשבועה הזאת יש תוקף מופחת, ולכן הם לא מהווה, זה לא מהווה מספיק ראיה לזה, והוא מספיק הפחדה לבן אדם שיבוא ויגיד את האמת בעקבות השבועה הזאת. האם שלושת האפשרויות אלה מובנות? ההבדל בין הראשונה לשנייה זה ש... על פי הראשונה, שבועה לא תקפה בכלל, אם לא בשם המפורש. על פי האפשרות השנייה, היא תקפה, אבל היא פחות עוצמתית. על פי האפשרות השלישית, זה אותה עוצמה, אבל בני אדם יכולים לחשוב שהעוצמה פחותה. עוד דבר, וגם עליו חל החקירה המשולשת הזאת, יש מי שאומר שאפשר להשביע בכינוי, אבל אנחנו צריכים לעשות משהו אחר. נקיטת חפץ. שבועה שבבית דין צריכה להיות בנקיטת חפץ. מדובר באירוע שהוא ממש אירוע מכונן. לוקחים ספר תורה, הבן אדם נושא ספר תורה, ואם נשיאת ספר התורה הוא נשבע, את השבועה. גם כאן אפשר להעלות את שלושת הסברות, ששבועה בלי נקיטת חפץ היא לא תקפה בתור שבועה. את זה אין מי שאומר, דרך אגב, אני מעלה את זה כאפשרות תיאורטית, אני אומר בפועל, אין מי שאומר את זה. אפשרות שנייה, ששבועה בלי נקיטת חפץ, בלי נקיטת ספר תורה, היא שבועה פחותה בעוצמתה. אפשרות שלישית, שאין הבדל מבחינת עוצמת השבועה ותקפותה והעונש עליה, אבל אין הועיל ותהליך ההפחדה הוא מופחת, אז לכן השבועה הזאת לא מועילה כשבועת הדיינים. מה אנחנו רואים מהנושא הזה של שם המפורש וספר תורה? זה ששבועה היא הנכחה, עוד פעם אנחנו רואים של הקדוש ברוך הוא בסיפור כאן, אנחנו רואים את זה גם להלכה. אם אמשיך ואם ראיתם את הסוגיה שמה, בגלל הסיפור הזה של הנכחה של הקדוש ברוך הוא, נאמר במפורש שהקדוש ברוך הוא פונה מכל עיסוקיו, ומי שיסתבך איתו עם שבועה, נאמרים שם דברים איומים ונוראים, ממש לא מומלץ לאף אחד להישבע. מה במילים אחרות שאתה אומר שאנחנו פגומים? בהחלט יכול להיות. המין האנושי, והרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא בכל מקרה נמצא גם, זה פגום זה שאנחנו צריכים להנחיח אותו במפורש. נכון, דרך אגב שבועות נולדות בדרך כלל בגלל שבני אדם הם פגומים. אוקיי, זה מבוא כללי, אמירה משהו על הכיוון של שבועה, ואתם ודאי תמשיכו בסיפור שזה. עכשיו אני רוצה להגיע למבוא לסוגיה שלנו, וזה למקור של שבועת הדיינים, וזה הפרשה בשמות כ"ב. ומדובר פה באיזה כמה פסוקים בודדים, שכמות הדיו שנשפכה עליהם היא... הייתי אומר בשיא הרצינות, שוודאי מבחינת דברי חז"ל, זה הפסוקים שהכי הרבה נכתב עליהם, נראה לי, במדרשי הלכה, בגמרות. אין פרשה שבעולם ההלכה שנידונה, אני חושב, כמו הפרשה הזאת, שהולכת להיות לפנינו. כן. זה שבדרך כלל במשפט האזרחי, אנחנו משתדלים, כמיטב יכולתנו, להפריד בין המשפט האנושי לאלוהים. ההפרדה מאוד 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 מוצדקת. לעומת זה במשפט התורני,
אלוהים ניצב ועדת אל בקרב אלוהים ישפוט, יש אומנם גם אלמנטים מפרידים בין משפט האדם לבין משפט האלוקים, שלא תהיה אשליה שזה חיבור מלא, אבל אלוקים נמצא בתוך עולם המשפט, ואנחנו נראה שכפעם בפעם הדין האלוהי, שנראה לכאורה לא קשור לדינים של בני אדם ובתי משפט, הדין האלוקי חודר, זולג, אפילו למייסה, לתוך השיפוט היהודי, ואחת הדוגמה לעניין הזה, הוא פה. כל מערכת המשפט נלמדת מאלוהים. אלוהים שלוש אשר ירשיעון אלוהים בדבר הזה. לא, אני רוצה לנסח את זה קצת אחרת. אני חושב שיש אלמנטים, אנחנו צריכים להיזהר ממה שהייתה התפיסה בימי הביניים והיום בבית המשפט העליון, שבית המשפט והדיינים הם אלוהים. צריך להיזהר את זה, צריך לזכור שכשרבי עקיבא אומר, לא לכם המשפט, אלא אלוהים, הוא אומר לדיינים, אתם, מה? הוא גם אומר לא לעקיבא בן יוסף, הוא אומר, אלוהים פה, אבל תזכרו שאנחנו משתדלים רק להתקרב אליו עם כל האחריות שבדבר, ואנחנו לא אלוהים. כי לפעמים נוצרת, כפי שאתה יודע, הרב מתי, סימביוזה, ויש לנו לא מעט דיינים שרואים את עצמם לנציגיו המוסמכים והברורים של הקדוש ברוך הוא, וגם מזה צריך להיזהר. אני אומר שיש פה מסר אמביוולנטי, דבר והיפוכו. אני מצד אחד, אני צריך לזכור שאני נציגו של אלוהים, ומהצד השני אני צריך לזכור כל הזמן, שאני נציגו כמיטב יכולתי, ולאחר הרבה מאמצים ועם זהירות ראויה ודרושה, ואני לא מחליפו של אלוהים. בעניין הזה. זה, אתה רואה את המסר חזק מאוד, דו צדדי, בדברים האלה. עכשיו, בואו נתחיל ונקרא את הפרשה הזאת. רבותיי, הפרשה הזאת אחת התמוהות ביותר שיש, רבותיי, יש לכם את זה בזה, אבל אם לא תפתחו תנכים, יש לנו פה שתי פרשות ש... תחילתם בקלקול נוראי וסופם בקדושה נוראית. כי ייתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור וגונב מבית האיש, אם ימצא הגנב ישלם שניים. אם לא ימצא הגנב ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. הם מקרבים את בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. על כל דבר פשע, למעשה לא מדובר פה על כסף וכלים לשמור, אלא על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על סה, על סלמה, על כל עבדה, אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיון אלוהים ישלם שניים לרעהו. כי ייתן איש אל רעהו, רבותיי, יש לנו פה הפסקה. איך מצוינת פה הפסקה? באיזה אות? יש פה הפסקה בין הפרשות, באיזה אות? סמך, פרשה סגורה. פרשה סגורה זה הפסקה קטנה או הפסקה גדולה? הפסקה קטנה יחסית. כי ייתן איש אל רעהו חמור או שור או שה וכל בהמה לשמור, ומת או נשבר או נשבע אין רואה, שבועת השם תהיה בין שניהם, אם לא שלח ידו ממלכת רעהו, ולקח בעליו ולא ישלם. ואם גנוב יגנב מאמו ישלם לבעליו, ואם טרוף יטרף יביאהו עד, הטרפה לא ישלם. רבותיי, יש לנו פה את אחד התיאורים האיומים, הייתי אומר, כמעט הייתי רוצה להגיד, המשובשים. שאלה טועה, יש לנו פה שתי פרשות, שנראות נורא נורא דומות, הן חוזרות פחות, א', הן חוזרות פחות או יותר על מה ש... או הפרשה השנייה חוזרת על מה שאומרת הפרשה הראשונה, פלוס מינוס, מה? ודומה, כפילות מיותרת, מיד נראה,
ולא רק כפילות מיותרת, אלא יש לנו פה גם סתירות. בואו נתחיל, שתי הפרשות עוסקות ביחסי שומר ומפקיד. כאן יש לנו סיפורים, את צודק הרמתי, בחלק מהקונטקסט של גניבה. אבל בתוך הפרשה של גניבה יש לנו תת פרשה כאן. של אנשים שקודם כל הייתה ביניהם מערכת יחסים מוקדמת של שומר ומפקיד. מה קורה אם מישהו נתן כסף וכאילו משמור וגונה מבית האיש, אם יימצא הגנב, ישלם שניים. אם לא יימצא הגנב, ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו ממלכת רעהו. מה זה, קודם כל, מה זה נקרב בעל הבית אל האלוהים? אנחנו עוד לא יודעים מה זה. לא יודעים מה זה. מביאים את הבעל הבית אל האלוהים, מרוב שלא יודעים מה זה, איזה אבא מינה יש פה בחזל, איפה מתקרבים? אולי אורים ותומים, שבאים ומגלים לנו את האמת. נקרא בעל הבית, שואלים מהם, אנחנו יודעים שהאורים ותומים שימשו לפחות אצל כלל ישראל בתור פוליגרף, בתור גלאי אמת. מה בודקים? מה בודקים בפרשה הראשונה? אם לא שלח ידו ממלכת רעהו. בפשטות, מה זה שלח ידו ממלכת רעהו, רבותיי? אם לא, אם לא, בפשטות, אם בעיה של גניבה, אם לא גנב. למה נוקטים פה לשון מאוד מרופלת, שלח ידו במלאכת רעהו? אני מעלה פה איזה בעיה, מה זה, שעוד לא ברור לנו, מה זה בדיוק השליחות יד כאן. עכשיו, יש פה משהו נורא נורא מוזר. במה עוסקת הפרשה מקודם? בכסף או באדם שנתן לחבר שלו כסף או כלים. רבותיי, תהיו במעקב כאן, כי דבר פה מאוד מאוד... בכסף או כלים. עד עכשיו ידענו שכל מה שקורה כאן מדובר בכסף או כלים. נמשיך בפסוק הבא. על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שא, על שלמה, על כל עבדה, אשר יאמר כי הוא זה עד אלם יבוא דבר שניהם. מה אומר לנו הפסוק הזה, רבותיי? מה אומר לנו? לא רק כסף או כלים, אלא מה? גם במה, על כל, רבותיי, הכל. את אותה הלכה שדיברת קודם, גם אם אתה אומר, תפעיל על כל דבר, ואז נשאלת שאלה. למה כותבים בצורה כזאת מסורבלת? למה לא כותבים חוק מסודר, כי ייתן איש אל רעהו, כל דבר לשמור. למה בהתחלה כותבים מה שמכונה פרט, דווקא כסף או כלים, ואחר כך כותבים כל דבר שהלך לאיבוד? עכשיו, יש פה עוד איזה פסוק שיאמר, על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה. רבותיי, הפירוש, הביטוי כאן הוא ביטוי מאוד מרתק. מה זה כי הוא זה? מישהו מוכן להסביר מה זה כי הוא זה? מה זה הביטוי הזה כי הוא זה? זה עדות, זה הבהרה. כי הוא זה לא הוא, אלא זה. אז למה לא להגיד אשר יכחיש? מה זה כי הוא זה? יש כאן בפשטות איזו אמירה, ואני רוצה שניקח את זה לדיוק בהמשך, אנחנו נגלה את זה, שמה זה אומר? זה אומר שמה שאתה אמרת X, זה לא X או לא בדיוק X, אלא זה Y, אבל יש פה משהו. אנחנו נראה אחר כך מה חז"ל למדו מזה, לא אומר שנראה היום עודה ממי נתנה וכו', אבל מה האמירה כאן של כי הוא זה? אני קורא לזה... אין שבועה. מה? על פי הפשט בפרשה הראשונה אין שבועה. אני לא מסכים, נקרב בעל הבית, אני עוד לא יודע מה זה. מה אני לא יודע מה זה? אם
בפרשה השנייה התורה יודעת לכתוב שבועה. רק שנייה, אוקיי. אז אני לא צריך לקרוא את התורה מהסוף להתחלה. רגע, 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 אני עוד מעט אגיע, יש עוד צרות, אתה מלא פה צרה מאוד גדולה. רק שנייה, אוקיי. רדקה, מביאים אותו אל האלוהים, רק שנייה. מביאים אותו אל האלוהים, אני מחכה לזה, אתה צודק? שאם רוצים, מעלה הרב רם כאן, אם רוצים לדבר על שבועה, כבר ראינו שיש לשונות של שבועה, למה לא? זה לא לשונות, בפרשייה השנייה כתוב שבועה, את השם תהיה... אז אני אומר, אני אומר, בסדר. שיתנו בפרשה הראשונה ולא בשנייה, אני מבין. בשנייה ולא בפרשייה. הרב רם, בסדר, אי גופה, אני מיד הולך להגיד פה משהו אפילו שקשה ו... אני יכול להגיד. מה? אני יכול... אבל אנחנו עולים על הדבר הזה, זאת אומרת, כאן נאמר משהו כללי, שלא ברור מה זה. אמרתי, הנה, אפשר להגיד אולי הורים ותומים, אולי... לא ברור מה זה. בדבר הזה הרב רם אומר בפשטות, מיד נראה מהפרשה השנייה, אפשר להגיד שאין כאן שבוע. אבל אני לומד מכי הוא זה, אני לומד כאן אמירה, אני קורא לזה יש קייס. מה זה כי הוא זה? יש פה התייחסות למשהו מסוים. מה שאתה אמרת, אני מתייחס. מסביר את הסיפור אחרת, אבל יש... שמישהו על מישהו אמר הוא, את הסיפור אחרת, אבל יש... שמישהו על מישהו אמר הוא, ומישהו אחר אומר לו, לא, לא הוא, אלא זה. מי זה יאמר? מי זה על זה שאומר? אחד, מישהו. לא משנה, לא? מישהו אחד מהצדים, איש של ראו, אני לא יודע בדיוק מי... מהם, מישהו כאן אומר, מה שההוא אמר, זה זה. מצד אחד אני רואה פה אלמנט של הכחשה, בביטוי כי הוא זה, מצד שאני רואה פה אלמנט של התייחסות, לא של no case, לא מכיר אותך. מה שאמרת זה זה, זה שיש פה איזשהו דיון, על ניואנסים, על וריאציה, על הפרטים. הביטוי כי הוא זה, שעוד מעט נראה מה חזל, עשו ממנו עניין מאוד מאוד גדול, לפי דעתי על פי הפשט הוא מורה, איך אומרים שיש פה איזה קייס. התחיל פה איזה קייס בזה שזה היה שומר, זאת אומרת, יש פה איזה קייס. אמירה כי הוא זה, זה אמירת מה שמכונה, מי שמכיר בתורת המשפט, יש קייס. יש סיפור. בניגוד למישהו שאולי מגיע... למה לקחת את הבית שלי בניו יורק? אני בחיים לא נכנסתי לבית בניו יורק, לא הייתי בניו יורק. מה אתה רוצה ממני בכלל? זה no case. אני אומר הביטוי כי הוא זה. שזו, זה זה, שיש פה איזו הכחשה, אבל יש פה איזו התייחסות. אני בינתיים רק קורא את הפרשה. עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיעון אלוהים, ובפשטות כאן זה, אם נלך כאן, זאת אומרת, שיש פה איזו אמירה של אלוהים, ישלם שניים לרעו. כלומר, יש פה פרשה שאם לא נמצא גנב, יתברר שהוא הגנב, אז הוא ישלם כפול. בואו נעבור לפרשה השנייה. קודם כל, הפרשה השנייה מיותרת לחלוטין, כי ייתן איש אל רעהו חמור או שור עושה וכל בהמה לשמור, הוא מת או נשבר, טוב, קודם כל, הפרשה הזאת כבר נאמרה, מתי נאמרה? מקודם, כי דיברנו כסף או כלים, שור, חמור, כבר אמרת הכל נוגע פה, מה אתה חוזר על עצמך? רק שנייה. קודם כל הסיפור הזה, אתה בא ואומר, כאן מדובר מת או נשבר או נשבע, אין רואה. מה זה אומר, אין רואה? מה זה אומר אין רואה? אף אחד לא ראה את זה. או לפחות, אין לנו עדות על זה. ואז מה, אם אין עדות, מה עם הטענות כאן? אולי אתה פגעת, אולי אתה הזקת, אולי אתה גנבת. והראיה,
כאן מגיעים לעניין הזה של השבועה. שבועת השם תהיה בין שניהם אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, ולקח בעליו ולא ישלם. אבל אם גנוב יגנב, כאן מדובר פתאום על שבועה בוודאות, יגנב מאמו ישלם לבעליו, סתירה חזיתית למה שאמרנו מקודם. מה אמרנו מקודם? אם גנוב יגנב, הגנב ישלם, השומר? פטור, רק שנייה, אני תוהה עדיין, אני בשלב השאלות, תוהה פה, יש פה בלגן, אני אומר, אם טרוף יטרף, יביאו עד, צריך יהיה להביא עדות על הטרפה, הטרפה לא ישלם. צריך עדות מצד אחד על טרפה, ואם באמת תוכח שזה טרפה, לא ישלם. רבותיי, הפרשות האלה, הם קודם כל, חלקם מיותרות, חלקם כפולות, לא בהירות, סותרות, יש פה סתירות חזיתיות, יש פה בפרשה השנייה שבוע, בפרשה הראשונה איזה משפט של אלוהים, יש פה מערכת שלמה של שתי פרשות שהדבר הכי מתון שאני יכול להגיד עליהם, שהן לא קוהרנטיות פה. רבותיי, בפשטות, מישהו פה נרדם בשמירה, בכתיבה. ונרדם בשמירה. ניקץ, יצא פה משהו מבולבל, לא ניסח את הטיוטה כמו שצריך, חוזר על עצמו, סותר את עצמו, ובהפרש של שורה, בלי אפילו עם הפסקה קטנה, לא הפסקה גדולה, בלי להתבלבל. רבותיי, לא רק שהוא נרדם בשמירה, מישהו הזה שכתב כאן את זה, הוא גם, אני מיד אשתמש בביטויים של קסוטו, הוא לא ממש אינטליגנטי. כי הוא לא שם לב לבעיות הגסות, לתפרים הגסים, ולסתירות שיש כאן בדבר הזה. רבותיי, בפרשה הזאת, הייתי אומר, היא הפרשה המשפטית הכי מדוברת בביקורת המקרא. ביקורת המקרא עוסקת בשני תחומים עיקריים. בביקורת היסטורית, סתירות עובדתיות, בביקורת משפטית. רבותיי, זו הפרשה שזכתה לציונים הכי גרועים בביקורת המקרא. כי מלא שיש טעות בחישוב איזה שנים של מלך פלוני אלמוני, זה מאוד אנושי. כל בן אדם אינטליגנטי יכול להיכשל בתאריכים בבחינה בהיסטוריה. אבל רבותיי, כאן יש לנו כתיבה ספרותית לקויה, סתירות פנימיות, אי בהירות, וואלה, למה הוא לא כתב מקודם, כי ייתן איש אל רעהו כל דבר לשמור, זאת אומרת, והוא לא שם לב לסתירה הפנימית שיש פה בין הדברים. קסוטו מכנה את תפיסתם של אנשי ביקורת המקרא כאן בדבר הזה, אני באמת לא יודע אם זה תרגום ישיר מגרמנית, הביטוי של וולהאוזן, שהוא ביטוי גרמני, הוא קורא לזה, מכיוון שקסוטו כתב גם בעברית, אז הוא קרא לזה שיטת האורך המשוגע של ביקורת המקרא. מה זה אומר? קודם כל, את התורה כידוע, רואים בגלל הבדלי הסגנון, השמות של אלים, כתב, התורה מורכבת מאיזה אוסף של כל מיני תעודות שכנראה באו מתקופות שונות, מהיסטוריה שונה, ממקומות שונות, מעמים שונים וכו'. ומעבר לזה שזה כתבים של עמים שונים, תקופות שונות ובני אדם שונים, אני רואה שכל הדברים האלה שאני אומר עוברים די בשלום בישיבת עתניאל, אז הבן אדם שאסף אותה... מה עוברים בשלום? אני לא מבין. מה? מקווה שתמשיך להגיד, כן, כן. בסדר, בסדר. יהיה קשה להרים, אבל כן, תצטרך לקחת כמה עוזרים ותזרוק אותי דרך החלון. לא, אני רציתי לראות קצת פרצופים מתעצבנים ולא מצאתי. זה יותר מדי מוכר. זה כבר יותר מדי מוכר, בסדר. מחכים
להנחתה אחר כך. בסדר, בסדר, אוקיי, בסדר, 100%, אם ככה בסדר. אז... תקשיבי מה שגרמנים אומרים. אוקיי, והעורך הזה, הוא גם לא היה כל כך אינטליגנטי, ולא כל כך מסודר, הוא הביא כמה דברים, כן סותר, לא סותר, כן כפול, לא כפול, כן תיאורנטי, כן יאללה, אמרתי כסף וכלים, כן גם שור חמור, גם סנדלים, לא יודע מה, גם מערכת וידאו, הכל יכול להיות ביחד. למעשה יש פה הוכחה ברורה לחוסר, של חוסר קוהרנטיות, חוסר התאמה. אבל בואו נגדיר את זה, על פניו יש לנו שתי אפשרויות. אני חושב שכאן, מכאן אנחנו צריכים להתחיל דווקא בעיניי, בעיניי הסוגיה הזאת זו חוויה מאוד מאוד גדולה של אמונה. כי באמת אני לא, אתם יודעים מה, תיאורטית... אתה לא עומד להסביר לנו למה העיצוב המדהים זה פשט הכי מסודרת? לא, כן, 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 עומד, רוצה לנסות. רוצה לנסות, אני רוצה להניח התכנות שבאמת מדובר פה במישהו עורך משוגע, רבותיי. אבל זה אומר רק דבר אחד, הצד הזה של ביקורת המקרא בא ואומר שהכותב של התורה, האפשרות, שאני מוכן להביא אותה גם בחשבון כרגע, דווקא בתור בן אדם מאמין, זה אומר שמדובר פה באחד האנשים הכי פחות אינטליגנטיים שהיו בתולדות האנושות. בן אדם שלא יודע לקרוא משפט אחרי משפט בדבר הזה, וכשאנחנו עם את האור של השורה, את אומרת, זה באמת נשמע קצת מוזר בפני עצמו. כלומר, גם כאפשרות, אני מודה, עוד לפני שאנחנו מתחילים כל עניין אמוני וברור, זה נראה אפשרות שהיא באמת לא סבירה בעליל, שכל כך אידיוטי צריך להיות בן אדם כאן בשביל לכתוב את הדברים האלה. ואולי משהו, משהו, הוא התכוון בדווקא. ואני רוצה להעלות את הדברים בצורה הבאה. הפרשנות הרגילה בחז"ל מתייחסת לעניין של הסתירה בין הפרשות, בעניין חיוב בגניבה, וטוענת שפרשה ראשונה עוסקת בשומר חינם, ופרשה שנייה עוסקת בשומר שכר. לכאורה זה נראה איזשהו קימטה, תירוץ די לא משכנע לאיזו סתירה שהיא סתירה קיימת. האמת שהפרשה הזאת, כפי שכבר ציינו בעיניי, באמת אומרת את מה שאמרו חז"ל, אבל בצורה של הרבה יותר דברי אלוהים חיים. אני רוצה לטעון שלמעשה חז"ל פה קולטים את עומק הפשט ואת מה שמשודר כאן, ומיד נסביר גם למה זה מופיע בשתי פרשות, למה בראשונה אנחנו מדברים על קרבה אל האלוהים, ובשנייה שבועה. מדוע בראשונה, בפרשה הראשונה, זה עניין שבין הנשבע לבין האלוהים, ובפרשה השנייה, שבועת השם תהיה בין שניהם, בין שני בעלי הדין. רבותיי, אני חושב ששומר שכר ושומר חינם, לא התחילו אותו שומר שכר ושומר חינם, אלא התחילו במציאות, בחיים, התורה היא תורת חיים, והתחילה בחיים. כשמתחילים להיות יחסי שכנות, יחסי קרבה בני אנשים, עוזרים אחד לשני. והדפוס הראשון שנוצר בתולדות מערכת היחסים, ברור שאם הייתי אומר באנתרופולוגיה, בהיסטוריה, ברור שהדגם הראשון של מערכות היחסים ושמירה בבני אדם זה שומר חינם. וואלה, לפני שנולד פה איזה דגם של משכורות, אומר שומר חינם. שומר שהוא היה, וואלה, אני יוצא לצוד, תעשה טובה, שמור לי על הבגד הזה, שאף אחד לא ייקח אותו. לא אמנו, שמור לי על זה. שמור לי על הכסף.
על החומרים העיקרים שלי, על הרכוש שלי. זה השומר הראשוני. ככל שמתפתחים תנאי ציוויליזציה, ככל שמתפתח העולם הכלכלי, המשקי, המשק, מפסיק להיות משק אוטרקי, משק שבו כל אדם מספק לעצמו את כל השירותים להם הוא נזקק, החברה עוזרת אחד לשני ונעזרת אחד על ידי השני, ונוצר צורך ונוצר כלי שקוראים לו שומר שכר. ובעיקר למה נוצר, מי האב טיפוס של השומר השכר? הרואה כמובן. הרואה, מה ההבדל? כשאתה מבקש מישהו לשמור על הסיר שלך, שאף אחד לא יקח את הסיר, הסיר לא אוכל, הסיר לא צריך לעבוד מולו, וואלה, נמצא, אני בבית, יאללה, אז אני, כמו שאני משגיח על הבית שלי, אני משגיח גם על הסיר שלך. אבל יש לנו דברים שצריכים טיפול, שצריכים תחזוקה. רואה, רבותיי, הבהמה היא חיה, היא צריכה רואה. רבותיי, השומר שכר הראשון לא נולד כאיזה סעיף משפטי בתורה משפטית, אלא הוא נולד מתוך הצורך לטפל בבעלי חיים או בדברים שצריכים טיפול. אם זה משהו שבן אדם עושה עבורך, בשכנות טובה לא לוקחים על זה מזכורת. אם זה משהו שתופס את הבן אדם, אז לוקחים על זה מזכורת. במילים אחרות, יש לנו פה שתי פרשות, אחת של שמירת חפצים, והשנייה של שמירת חיות. אי תגידו, אבל התורה מערבבת את זה. הרי נאמר על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה סלמה. שאלנו שאלה, למה באמת זה, למה התחילו בשמירת חפצים, ואז הזכירו לא רק חפצים, אלא גם חיות, ואחר כך חוזרים לחיות, רבותיי. שמירות חפצים ושמירות חיות זה לא רק העצמים, זה סוגי השמירה. יש בן אדם שנותן לשמירת חפצים קלאסית, וזה אולי בחינם, אבל לפעמים גם אתה נותן, וואלה, אני משאיר את הכלב שלי, או את הכבשה שלך, יאללה, אני קושר אותה פה לידך, שתשגיח שתהיה תחת שמירה, כמו שכל אחד, לא שתיקח את זה קורה, לא שמירה קלאסית של בעלי חיים. מה שאני טוען, רבותיי, שבתחילת כל פרשה נאמר סוג השמירה, שמירת דוממים או שמירת בעלי חיים. ההמשך, מה הוא בא ואומר? שאני לא מחלק בין הכלים, אלא אני מחלק בין המהויות. שלעיתים אני גם אקח בעלי חיים על תקן של שמירת חפצים, ולעיתים אני אקח חפצים ואשבור אותם על תקן של רועה, על תקן של בעלי חיים. ויוצרים כאן למעשה דפוסים. ולמעשה החלוקה של חז"ל בין שומר שכר לשומר חינם רשומה כאן, מה? היא בעיניי הפשט, כן, כן, כן. פשט זה עוד פעם, השאלה מה הגדרה של התפשטות. אתה רואה, יש שמירה, הייתי קורא לזה, שמירה ראשונית ושמירה דרג ב', שמירה מקצועית. עכשיו גם אנחנו מבינים גם למה זה שתי פרשיות. עכשיו. הרב בני, אני רוצה להעיר משהו. אין לי ספק שמדרש חז"ל יונק מהפרשיות. מאידך, לי אין ספק שבפרשה הראשונה אין שבועה, אבל זה לא לגמרי מדויק. יש תשתית. אני הולך להגיע, אוקיי. יש תשתית. אני מיד... אני רוצה להגיד. יש תשתית ליצור שבועה. אין לי ספק בדרשה של שומר חינם ושומר שכר. אבל כמו שתיארת מדויק, ששונה באופן מהותי מציאות שאני נותן לך בעל חי לטפל בו למעשה, לבין אם אני נותן לך חפץ לשים אותו בין חפציך, בדיוק.
ומזה אני מוליד. זה לא צריך להיות פשט. תפקיד המדרש לצמוח מהמערכת. המערכת אני... לא כתבה שומר חינם, והיא לא רוצה לכתוב שומר חינם, שומר זכר. היא מדברת על שומר ראשוני ושומר חינם. המושג פשט, אצלי, עוד פעם, אני חושב שיש לנו מחלוקת מהו מושג פשט. למעשה, אני אולי פוסט-מודרניסט. פשט זה התפשטות. מה שאני זורם, מה שאני שומע וקולט ומוליך מתוך הדבר הזה. ובעיניי, במשמעות של מה שאני קורא לזה פשט, שעולה גבר, פשט הוא גם דבר ש... עוד פעם, נהר הנהר הוא פשטי. זה התפשטות של הנהר. כשאני מדבר על הפשט, אני מדבר, התורה היא מתפשטת. יש לנו גם, אנחנו כל דבר מאבדים לפי ספירות. אני לא אכנס פה לארי שמדבר, אני חושב שהרמק עוד לפניו, שמדבר שהתורה היא בכתר, המשנה בחוכמה, הגמרא היא בבינה וכולי. זה הכל התפשטויות של אותו דבר. עכשיו, אני רוצה לעסוק, אחרי שהסברתי גם מלא מה הסיפור של גניבה, רוצה להסביר את ההבדלים בהתייחסות למפגש עם האלוהים כאן. קודם כל, אני רוצה להתחיל, וזה נראה לי הפשט במפגש של אלוקים כאן, השבועה של הראשון היא לא בין שניהם. נקרב בעל הבית אל האלוהים. אתה, אני עשיתי לך משהו בחינם, אתה לא, אני לא חייב לך כלום. אין לנו איזה דיל בינינו, ביקשת ממני משהו עשיתי. מול מי אני חייב? מול מי אני חייב? כבן אדם מול הקדוש ברוך הוא. כאשר כבר עשינו איזו עסקה בינינו, ויקורך בתשלום, אז גם לך יש מחויבות כלפיי. גם כשהדברים לא נוחים. עכשיו, אני חושב שאין שבועה. עכשיו אני מגיע לעניין הזה של השבועה. אז עכשיו אני רוצה להגיד. אני עכשיו רוצה להגיע בעניין מה, ואני מיד לפעמים נותן לך, בסדר. אני רוצה לכבוד, זאת אומרת, רבותיי, ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו ממלכת רעהו. רבותיי, אני תואם שלא הייתי מגיב כאן שמדובר דווקא בשבועה, גם לא הייתי אומר שמדובר כאן לא בשבועה. בפרשה הראשונית יש פה קודם כל הצהרת כוונות. מהי הצהרת הכוונות? רבותיי, זה דבר שאף אחד לא יודע, אנחנו מביאים את הסיפור, מערבים את ה... דיין הרביעי בעניין הזה, שיש בדיני ממונות, הדיין העליון, לשופט העליון, גם השופט העליון מעורב. הסיפור פה קודם כל בא ואומר, בכל דבר שיש סיפור, שבו יש קייס, כמו שאמרנו, עוד אין חוזה, אין מחויבות, אין פה איזה דבר פורמלי, אבל יש פה מחויבות כלפי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בעצם. אתה חייב למסור דין וחשבון כלפי אלוקים. בית דין רגיל זה לא תפקידו? מה? בית דין רגיל זה לא תפקידו? לא, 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 אני אתן שבית דין רגיל, בית דין דתי, בית דין של ההלכה, בית דין של ההלכה תפקידו לברר את האמת, הוא נציגו של הקדוש ברוך הוא, עם כל המגבלות שלו, ועם כל חוסר הידע שלו, והוא צריך לדעת שלמרות כל המגבלות, כל זה, אלוקים מאחוריו. ו... מה? אני לא יודע, ולכן גם, אולי אני גם לא חייב. לא, אין לי תחושה, אני יודע שאלוקים מאחוריי, אני מוסר את הדברים לידי אלוהים. הייתי אומר, שבועה זה אחת הפורמולות שבהם מביאים את העניין לידיעת האלוהים. כלומר, אני רואה כאן שהפרשה הזאת היא פרשה יותר ראשונית, שאני מבין את אב אמינה,
של אורים ותומים. כי אומרים, אלוהים נסגר כאן. אלוהים נמצא כאן. באיזה פורמולה לא נאמר כאן, וכאן אני אתן בפרשה היותר מוקצת, בפרשה היותר מפותחת, בפרשה של שלב ב' של ההתפתחות, של שומר שכר, של עסקים, כבר מציעים כאן פורמולות, וחז"ל, אני טוען, מייבאים אותה כפורמולה שבה אלוהים מכניס, הדבר נמסר לידי אלוהים באמצעות השבועה. כלומר, אני לא טוען שזה לא שבועה, אני לא טוען שזה לא שבועה, אני טוען שבפרשה הראשונית, בכל דבר פשע, תדעו לכם, אלוהים יוכל. הפרשה השנייה, שהיא יותר מוקצת ויותר מובנית, ואת האמת אומרת, היא גם מציעה דרך, והדרך הזאת מיובד גם לפרשה השנייה. לא הייתי נופל מהכיסא אם הייתי מוצא מישהו בחז"ל, שהיה כותב שבימים של פעם שהיו מעט מאוד בעלי דינים ועבריינים, אולי אפשר להטריח את האורים והתומים והכהן הגדול לעשות את הדבר הזה. ואני רוצה להזכיר שבסיפור, שהיה לנו איזה גנב אחד, שבסך הכל היה גנב. אבל בגלל שזה בימים של פעם, שגנבה, גנב בעם ישראל, זה הוביל את הכל, אז גייסו את האורים והתומים לתפוס את הגנב הזה. על מה אני מדבר? על איזה פרשה? על פרשת החן, ביהושע. אוקיי, בסדר, אז גם שאומרים לך כאן, השם בסיפור, פה בסיפור, לא מופיע פה דרך אגב, אשר הרשיעון אלוהים, ישלם שניים לרעו. כלומר, אני טוען פה שפרשה אחת דיברה על שמירה יותר ראשונית, שמירת דומם במהותה שהיא שמירת חינם, ואז הזכירו את הסיפור הראשוני עכשיו, שיש לנו פה שתי פרשות, אני אסיים בזה, שהפרשות יוצאות ביניהם דיאלוג. אחת, הפרשה הראשונית, נותנת לנו את העקרונות, את האורות אם אפשר לקרוא לזה, והפרשה השנייה נותנת לנו את הכלים. ובהחלט אפשר שהפרשה השנייה מגלה לנו באיזה כלים אנחנו משתמשים בפרשה הראשונה להביא את הסיפור של אלוהים כאן לקדמת הבמה. מה שאני בא וטוען שבצורה מזהירה פה, הפרשה באמת אומרת ומוליכה אותנו לדברי חז"ל בדרך של ההתפתחות, מה זה שמירה ראשונית, מה זה שמירה מובנית יותר, מה זה העניין הזה של שבועה. באמת אני מרגיש שיש פה דרך שלא רק אומרת לנו את ההלכה, אלא גם אומרת לנו את השורשים ואת האורות שבדברים האלה בכבוד רבי יעקב. לחדד בכיוון שרבני מציע, והפרשה מטלטל כל מה שאנחנו חושבים על שבוע. כשאנחנו קוראים את הגמרא והמשניות, שבוע זה דין בנתבע, הנתבע קרי השומר. השבוע משמעותו חיזוק עימות תנה של הנתבע של השומר. ולכן הקושיה לא רק על הפרשה הראשונה, שמנקרא בעל הבית אלוקים שמתעלם מהדמות השני, אלא גם בפרשת השנייה ששבועת השם תהיה בין שניהם, שמה שאנחנו מכירים ראשון חז"ל, היותר פשוט להגיד שהשומר חייב להישבע. ולכן הנקודה בעולם של תנ"ך, כפי שבני אמר, המשמעות של השבועה הוא לא מתחיל בבירור טענה שנתבע, הוא בא במסירת הדבר להנכיח את הקדוש ברוך הוא בסיפור. ככה פותח רב הייגון את ספרו משפטי שבועות עם הציטוט של תפילת שלמה בכינון בית המקדש, שיהיה ריב בין איש ורעהו, שיהיה עלה שבועה שתשמע השמיים. הנקודה הולכת להנכיח את הקדוש ברוך הוא בתוך הזירה. שם לא נשמעים במעמד הקידושין. גם שם צריך להניח את הקדוש ברוך הוא. במעמד הקידושין, גם אפשר להישבע, ועוד הרבה מקרים אחרים שאנחנו רוצים להנכיח. לא, זה סוג הנכחה של משפט, בסדר. שם אנחנו עושים ברכה, בסדר. אני הלכות קידושין, ובאי על כל הדבר הזה, אחרי
המשמעות של הגב, ולכן בסופו של דבר לא תמיד אפילו הנתבע הוא זה שישבע, בפשט פסוקים בסוטה, הכהן משפיע את הסוטה, זה לא התחילות שם של הסוטה. ולכן הנקודה המהותית הוא להנחיח את הקדוש ברוך הוא בסיפור, מתוך הסיפור של השבועה. ואיך, לדעתי, גם בפרשה הראשונה, בין שניהם, וגם בנקודת בעל הבית אלוהים, יש את המקום הזה. הרי אברהם אבינו, בסיפור מסדום, משפט בתנ"ך, אם לא, הרבה פעמים בתנ"ך, זה עצמו לסון של שבועה. כשאברהם בדיבור עם סדום, מרים ידיו למעלה, אם החוץ, אם אקח חוט מכם, זה גם שלא כתוב שבועה, זה שבועה. הלשון, פנייה לקדוש ברוך הוא, ואם לא, זה כבר את מה שאנחנו קוראים שבועה. ולכן לדעתי, הפרשה מתחיל עם המהות. המהות, אני נקרא בעל הבית אלוהים, אם לא, החיבור אלוהים, אם לא, זה כבר מה שאנחנו קוראים שבועה. ושבועה שם בין שניהם, זה ממשיך את אני לא מסכים, שבועה בפשט הדברים, יסודה, הכנסת האלוקות להחזיר את האמון. וזה בפרשייה השנייה. נכון. וזה בפרשה השנייה. הפרשה הראשונה. אז אתה מראה את הספציפיות של שבועה, אתה לא חולק על עיקר האמון. עוגן האמון הוא הרבה יותר בסיסי. כשאדם נותן בעלי חיים, הוא מקבל שירות. ולכן פרשו את זה על כסף, כהתפתחות, נכון? שמישהו לא נותן את הכסף, אז אני אומר, לא שרתת אותי, ולכן שם יש שבועה. שנקודת המוצא זה עוגן האמינות, מספיק קרבה אל האלוהים. מכיוון שהעולם, שנייה אחת, מכיוון שהעולם התחספס, יש פה תשתית לבאר את זה כשבועה. אבל זה שבבסיס כתוב רק לקרב בעל הבית אל האלוהים, כי בעולם של נאמנות, כאשר נקודת המוצא בכלל בשומרים, העוגן אני מאמין לך, לא זקוקים במציאות המוחלטת לשבועה. חז"ל הבינו שצריך, ולכן הם פרשו את זה כשבועה, ולא סתם לא כתוב שבועה. מספיק שאתה מתקרב אל האלוהים, כן, כי בית דין הוא אלוהים, וכאשר אתה נמצא במעמד של אלוהים, אז זה מחזיר את האמון גם בלי צורך בשבועה. כאשר נקודת המוצא אצל שומר שהוא נותן לי שירותים, נקודת המוצא היא לא אמון, אלא שירותים. שם התורה אומרת, יש שבועה בין שניהם. אני לא חלוק על זה שהשבועה צומחת ונקרא בעל הבית אל האלוהים. אבל זה שבפשוטו של מקרא אין, כי זאת באמת האמת, והפיתוח הוא אמיתי מאוד ביישום של העולם. אני לא, ביחס למה שאמר הרב רם, אני קודם כל רוצה להציג את הדברים בדבר הזה. אנחנו מדברים על שני שלבים בהתפתחות. שני שלבים בהתפתחות. אומר הרב רם, שני שלבים אלה בהתפתחות, זה שני שלבים לא רק בהתפתחות הכלכלית, אלא בהתפתחות מערכת היחסים שבין אדם לחברו והאלוקים. כלומר, שבמערכת שיש אמון, אז לא צריך לדבר על שבועה, האלוקים נוכח ולא צריך כלים בדבר הזה. אני יכול לקבל את זה, ועיניי בפרשה של האמון,
לא, אני הבנתי, לא שאין צורך בכלים, אלא שבפרשה הזאת שעוסקת בעולם הראשוני, לא נזקקו דווקא לכלי זה או אחר, אלא נתנו את העיקרון. כלומר, בזה ההבדל ביניהם. ביחס למה שאתה אומר, כאן שזה לא פרשה של גניבה, לבוא להגיד, אני יודע שחזל באמת ששליחות יד לא פרשו בהקדש, בהקשר של גניבה, אבל שאתה אומר שבת השם תהיה בין שניהם, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, הוא טוען טענת גנב, זה כל הפרשייה. בואו נגדיר את זה ככה. מה עומד בפניהם? האם האובייקט שהם עליו מתווכחים הוא נמצא בפניהם או לא? בפרשה הראשונה הוא לא נמצא. הוא לא נמצא. בפרשה השנייה הוא לא חר, הנה הוא פה. זה לא משנה אם הוא שומע חינם שלך. נשבע או נשבע, לא פשוט. נשבע. נשבע, זה לא, אני לא חושב שהחפץ עומד. אתה טוען טענה, אני רק אזכיר שהטענה בפרשה הראשונה היא הרבה יותר בסיסית, היא הרבה יותר חמורה, ולכן שבועה במקור לא הייתה מועילה. יש שם, זה סוגיה פלילית, לא סוגיה של רשלנות, אלא סוגיה פלילית, ולכן אלוהים נמצא, אבל שבועה לא טועי. באו, אני לא שולל את מה שאתה אומר, אני גם לא טוען שזה הכרחי. באו חזל ואמרו, ואמרו שאוהיל ומי גוד חשיד המון, לא חשיד השבוע אתה, עדיין אפשר להישבע. בדבר הזה, אני לא רואה הכרחי מהסיבה פשוטה. דבר פשע, אם תבדוק, אנחנו גילים לשפה מודרנית פשע, אני בזה רוצה לסיים, אנחנו גילים לשפה מודרנית פשע, להבדיל מחטא, אבון, רשלנות. אתה תגלה שפשע בתורה, ככה אני בדקתי, זה לא מה שאנחנו עושים דווקא פלילי, דווקא במזיד. אל תפשעו, קיצור, זה לא רק בהקשר, מה... אז אתה תגלה שיהיה גם רשלנות מוגדרת. יש שיון אלוהים לשלם שניים. יש שיון אלוהים לשלם שניים. נכון, הפשע הוא החמור. אם פשיעה במקרה זה ממש פלילי, אז זה כיוון שיכול להיות. אוקיי, תודה רבה לכם.